חברים יקרים, היום ברוך השם זה הלמד כסלו, אנחנו בהשתפכות הנפש, עוד צד זין בזכות הבינה, אנחנו נחמן מאומן, אנחנו באמצע חנוכה כמובן. הנה, וצד זין מבואר בדברי רבותינו זכרונם לברכה, שהפליגו מאוד במענת קורבן מנחה שהיא קורבן עני, שאף על פי שאינו יכול להביא פר ועיל וכבד וכולי, אף על פי כן מצא לו השם יתברך תקנה שיביא עשירית היפה גמר שהיא חביבה מאוד בעיני השם יתברך, כי נאמר בה בנפש כי תקחיב קורבן מנחה, לרמז שמעלה עליו כתוב כאילו יקחיב נפשו. ובמדרש חבה פרשת צו אמרו העניין מעלת קורבן מנחה לא עוד אלא שכל הקורבנות אינם באים חציים, וזה בא חציה מחציתה בבוקר ובמחציתה בערב, ולא עוד אלא מי שמקריב אותה מעלה עליו הכתוב כאילו מקריב מוסר מסוף העולם ועד סופו וכו', עין שם. גם אמרו במדרש חבה לך לך, בפרשת לך לך, כל הקורבנות גילה הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, העגלה משולשת ועוז משולש ותור וגוזל שהם בחינת פרים וכו', ועופות חוץ מעשירית היפה, ויש מן דאמר שם שגילה לו גם קורבן עשירית היפה רק ברמז. וכל זה שרמז לעניין תפילת העני המבואר בזוהר הקדוש בפרשת בלק דף קצ"ה, שהיא יקרה מאוד בעיני השם יתברך, עיין שם. כי עיקר הקורבן עתה הוא תפילה, כי על ידי עיקר התשובה בחינת קחו עמכם דברים ושובו אל השם, ואמרו רבותינו זכרונם לברכה, אינו מבקש מכם אלא דברים. כי צריך האדם לדעת שכשמרגיש עניותו ושפלותו בגשמיות וברוחניות, אפילו כשלא יוכל להתפלל ולפרש שיחתו לפניו יתברך בשלמות כראוי, אף על פי כן כשיתגבר להתפלל ולסוח לפני השם יתברך לפניו יתברך, איך שיוכל מתוך מרירות ודמרירות עניותו וגלותו בגשמיות ורוחניות, אפילו בבחינת תפילה לעני יחייתו ולפני השם יספר שיחו, כמו השופך מים בבחינת שפחי כמים ליבך, אפילו אם נמלו שהוא בלי שכל ובלי כוונה, ראוי אף על פי כן את כל אשר אם לבבו שופך שיחו לפניו יתברך. וגם אם התפילה הזאת בעצמה מעורבת בפסולת ובמחשבות מקולקלות הרבה, בוודאי אינה ראויה לעלות חס ושלום. אף על פי כן רבים רחמיו יתברך כל כך, שאפילו איך שהוא מאחר שמתגבר להתפלל מתוך מרירות ומרירות עניותו ודלותו, הקדוש ברוך הוא מרחם עליו ומקבלה. ולא עוד אלא שתפילה זאת דווקא מגיעה תיקונה עד אין קץ מסוף העולם ועד סופו, כי תפילה כזאת דווקא יקרה מאוד אצל השם יתברך, והוא סוד שאי אפשר להשיג כלל, רק אחד מגיעים רחמיו יתברך כל זמן שאין האדם מייאש עצמו מהצעקה והתפילה. וכל הגאולה האחרונה תלויה בזה, כי בזה תלוי העיקר תיקון התשובה לבלי לייאש עצמו אפילו בדלי דלי דלות וכו'. על כן זה הסוד לא נתגלה אפילו לאברהם אבינו רק ברמז, כי אם אפשר לגלות זאת הסוד בפירוש עד אחד ברחמיו וריבוי סליחתו מגיע, שזה מבחינת ואל אלוקנו כי ירבה לסלוח, שדרשו במדרש ויקרא זה עשירים עשירית היפה, היינו כנען. רק כל אחד צריך להבין בעצמו שיחוס על עצמו ואל יתייאש עצמו מן הרחמים לעולם, כי יחזה השם לא תמנו ולא כלו רחמיו, ועוצם החסד הזה מתגלה בכל דור ודור על ידי הדקים שממשיכים בחינת נוצצות משיח, שעושה עצמו תמיד עני ואביון בחינת ואני עני ואביון, שאמר דוד בבחינת עני ורוכב על החמור, והוא עוסק לתקן ולהושיע לכל עניים בבחינת יחוס על דל ואביון וכו', והם מרמזים לנו איכת התפילה לעני כי יעטוף בצרתו, אפילו אם תפילת העני הזאת אינה בשלמות עד אחד מגיע תיקונה, וזה בחינת קורבן מנחה שבה חציה, היינו תפילת העני שאינה בשלמות
ומעורבת במחשבות מקולקלות הרבה, אף על פי כן הקדוש ברוך הוא מקבלה כנ"ל, ומי שמקריב אותה מעלה עליו הכתוב, מעלה על הכתוב כאילו מקריב מסוף העולם ועד סופו, היינו כנ"ל. שם כתוב בהלכות הלכות, הלכות מתפילת המנחה, הלכה זין. זכות רבי נחמן בן נחמן מומן, ופה אני מוסיף משהו בגלל המקור הזה, פעם אחת, כאילו של תפילת מנחה פה, בהלכות הלכות, שרבנו אמר, אין לכם מושג ואין לנו להישאר אפילו בדעת שלנו איזה מעלה יש ליהודי, איזה מעלה או איזה תענוג יש לקדוש ברוך הוא, איזה מעלה או יש לקדוש ברוך הוא שיש ליהודי שמתפלל בתפילת מנחה אפילו בלי כוונה ולא עושה תפילת מנחה כזאת. אין לכם אפילו לדמיין לעצמכם את המעלה של האיש הזה שעושה את זה. אשר השם יעזור לנו לעשות את זה ולהתפלל בכוונה בזכות רבי נחמן מומן.